הפונקציה המתמטית הפשוטה ביותר היא הפונקציה לינארית. y שווה ל-a ועוד b כפול x. הקבועים a ו-b הם מספרים כלשהם, יכולים להיות חיוביים או שליליים. a הוא הערך של הפונקציה כאשר x שווה ל-0. אם נציב כאן x שווה ל-0, נקבל y שווה ל-a. b מוגדר להיות קצב השינוי של הפונקציה. אם b שווה ל-0, עבור כל x נקבל y שווה ל-a. כלומר, קצב השינוי הוא 0, הפונקציה לא משתנה. הערך של y נשאר קבוע כל הזמן, והוא שווה לערך ההתחלתי שלו a. אם לעומת זאת b חיובי, הערך של y ילך ויגדל, קצב שינוי חיובי. אם לעומת זאת b שלילי, הערך של y ילך ויקטן ככל שהערך של x ילך ויגדל. כלומר, קצב שינוי שהוא קצב שינוי שלילי. את הפונקציה הזו ניתן לתאר על ידי קו ישר על גבי מערכת צירים. נסרטט מערכת צירים. y כפונקציה של x. נתחיל מנקודה כלשהי, נקודה a, כלומר הערך של הפונקציה כאשר x שווה ל-0 שווה ל-a. בחרתי ב-a חיובי שראותי. ונסתכל על שלושת ההתנהגויות האפשריות. b חיובי. b שווה ל-0, כלומר אין שינוי בערך של הפונקציה, ו-b שלילי. כאשר אנחנו מסתכלים על אחד הקווים, נניח נסתכל על b חיובי, נוכל להבין גם בצורה גרפית מה המשמעות של שיפוע חיובי. כאשר אנחנו מתקדמים על ציר ה-x, הערך של y הולך וגדל. לעומת זאת, כאשר אנחנו מסתכלים על b שלילי, כאשר אנחנו מתקדמים על ציר ה-x, הערך של y הולך וקטן. ולכן נוכל להביע גם את הערך של b בצורה כמותית. b שווה לדלתא y לחלק לדלתא x. כלומר, מהו השינוי בערך של y כאשר x משתנה? את הערך של דלתא y לחלק לדלתא x נוכל למצוא על ידי כל שתי נקודות על גבי הקו הישר שלנו. y2 פחות y1 לחלק ל-x2 פחות x1. נסתכל על דוגמה. y שווה ל-2 ועוד 3x. נסרטט את הפונקציה. y כפונקציה של x. כאשר x שווה ל-0, y שווה, חסר לנו כאן ה-x. כאשר x שווה ל-0, y שווה ל-2. כלומר, אנחנו מתחילים מהנקודה הזו. השיפוע הוא 3 וחיובי, אנחנו יכולים פשוט לעלות כלפי מעלה. מה הערך של הפונקציה כאשר x שווה לדוגמה 1? נציב 1 בתוך הפונקציה, 2 ועוד 3 כפול 1 שווים ל-5. אם נרצה למצוא את השיפוע מתוך תמונת הגרף, כן, אנחנו יודעים שהשיפוע שווה ל-3. נוכל להסתכל שיש לנו בעצם שתי נקודות. הנקודה ההתחלתית היא x שווה ל-0, y שווה ל-2, ונקודה נוספת שבה x שווה ל-1, y שווה ל-5. נשתמש בנוסחה עבור b. b שווה ל-5 פחות 2, כלומר y2 פחות y1, לחלק ל-x2 פחות x1, 1 פחות 0. קיבלנו 3, בדיוק כמו שציפינו למצוא. נשים לב שהמבנה y שווה ל-a ועוד bx מזכיר בדיוק את הנוסחה עבור תחזית למיקום הגוף כתלות בזמן כאשר גוף נע במהירות קבועה. נזכיר, הנוסחה שלנו הייתה x של t שווה ל-x0, כלומר המיקום ההתחלתי של הגוף, ועוד v כפול t. גם ל-v קראנו קצב שינוי. קצב שינוי של המיקום בזמן. נשים לב להקבלה. x בעצם מחליף את y. x0 מחליף את הערך של a, הערך ההתחלתי של הפונקציה. v הוא בעצם קצב השינוי או השיפוע, מחליף את b. ו-t הוא בתפקיד של x. כלומר, את התחזית x של t שווה ל-x0 ועוד v כפול t,
נוכל לצייר על גבי מערכת צירים באמצעות קו ישר. אם V חיובי, יהיה לנו גרף שהולך ועולה. אם V שווה ל-0, יהיה לנו קו ישר. אם V שלילי, יהיה לנו קו שהולך ויורד. בואו נסתכל על הדוגמה. X של T שווה ל-2 ועוד 3T. מה יש לנו כאן בעצם? מיקום הגוף בזמן T שווה ל-2 ועוד 3 כפול T. 3 זה בעצם X0. אם נציב T שווה ל-0, נקבל ש-X בזמן 0 שווה ל-2. 3 זה קצב השינוי של הפונקציה, כלומר, 3 בעצם שווה למהירות. אם נרצה לסרטט, לא נתפלא אם נמצא שנקבל בדיוק את הסרטוט הזה. זה הרי בדיוק אותה פונקציה. X כפונקציה של T, כתלות ב-T, הערך ההתחלתי כאשר T שווה ל-0, X שווה ל-2, אנחנו יוצאים מהנקודה הזו, השיפוע הוא שיפוע חיובי, ושווה ל-3, ו-3 הוא גם בעצם המהירות של הגרף. אנחנו זוכרים שכמו ש-B הוא דלתא Y לחלק לדלתא X, V שווה לדלתא X לחלק לדלתא T. זה לא מפליא, כי X בעצם החליף לנו את Y, ו-T החליף לנו את X, ולכן V הוא דלתא X לחלק לדלתא T, והוא גם השיפוע של הקו הזה. אם נרצה לדעת איפה הגוף נמצא אחרי שנייה, אחרי שנייה הערך הוא 2 ועוד 3 כפול 1, קיבלנו כמובן את אותו מספר 5. עכשיו, אם נרצה לסרטט את המהירות של הגוף כתלות בזמן, המהירות כאן היא מהירות קבועה. מהירות קבועה גם הוא קו לינארי, קו לינארי עם קצב שינוי 0. כלומר, V כפונקציה של T, אנחנו מקבלים קו ישר ללא שיפוע, שנמצא כל הזמן על 3. כלומר, עבור כל T, אנחנו מקבלים שהערך הוא 3. אחרי שנייה, הערך של הפונקציה גם יהיה 3. נסתכל מהו שטח הגרף בין גרף המהירות לבין ציר ה-X. כלומר, מה השטח של הדבר הזה? השטח של הדבר הזה זה 3 כפול 1. יש לנו כאן שטח של מלבן, שהגודל שלו בעצם הוא 3 כפול 1 שווה ל-3. מהו דלתא X? כלומר, הדרך שהגוף שלנו עבר לאורך השנייה הזו, הדרך שהגוף עבר לאורך השנייה, גם הוא שווה ל-3. בהמשך אנחנו גם נוכיח, השטח שבין הפונקציה של המהירות לבין ציר ה-X שווה בדיוק לדלתא X שהגוף עבר באותו פרק זמן.